זה לא חם, זה צרף. אני רוצה לבד. ארן, אל תראה איך אני משחקת, אחרי זה תראה את זה בטלוויזיה ותגיד לי אם אני טובה. לך תראה בופסקום. ארן, אל תבוא. עכשיו כולם רצו אליו. לא, אני לא מאמינה. מתתי על הדגל. אהבתי. די, למה אני מתה מהאסטרואידים ועוד האף שלי על הדגל, האף! אם אתה כל כך אוהב את המצלמה, אולי פשוט אתה תהיה הצלם. להיות הצלם? זה אומר שתוכל לצלם את התמונות היפות. אוקיי. תן גם לי לעשות משהו בבקשה. טוב, אתה יכול להיות איש השר. איש שר. מטופשים. היום אנחנו נדבר על... למה המצלמה לא עליי? לא, אני זה שמדבר. אני נמצא כאן, היום בשיחה עם סקווידוויד נדבר על האומנות הבלתי מוערבית. ותראה כאן למטה. אז כמו שאמרתי, היום אנחנו נדבר. היום... כזה סקור.
pala, diba? Ganun pa luli-luli. אני אותך כל כך צריך. למה זה התנאי הזה? זאת סנדי נראה לי. לא, די, די. למה אני מתה ליד הדגל? אוי באמת, אני יכול לגרום לנזק היקפי הרבה יותר גדול מזה. קרן, איפה שמתם קרן המוות שלי? תנו לראות, תנו לראות, תנו לראות, תנו לראות, תנו לראות. תאכלו במסעדה שלי או תתעדו. סרטן בריך, סרטן בריך, תאכלו רק בסרטן הבריך. הלך לי הכל. אתה נראה בטוח. זה עובד, כולם החוצה! מה אתם חושבים שזה, מסיבת בית מטורפת? מישהו אמר מסיבה? היי חבר'ה, יש פה מסיבה! אוי, חזרה מהר.